בקיצור, הסתכלתי קצת על הסרטון שעלה בקבוצה הזאת שלך, ושמתי לב למוזניים. את רואה איך הם מופיעים כל הזמן? אני רוצה לשמתי לב. זה בדיוק הקטע, שלא תשימי לב, אבל זה נשתלח במוח. עכשיו, חברתי קצת באינטרנט על מה המשמעות של מוזניים ומה גיליתי. זה הסמל של האלה נמסיס, מהמיתולוגיה היוונית, אלת הנקמה. ושימי לב לזה. על זה בדיוק הפסוק הזה מדבר. לי נקם ושילם. אוקיי. אחר כך הלכתי לבדוק את המנורה שכמעט נפלה על נועה, ומצאתי עליה את זה. מה זה? זה הסמל העתיק שהמאמינים של נמסיס היו חורטים על העקירות במקדשים שלה. את קולטת? זה אותו בן אדם. מי שהעלה את הסרטון ומי שהפיל את המנורה. כן. והמישהו הזה הוא מחפש צדק. צדק? הוא כנראה מרגיש שנועה עשתה לו משהו או הוא כועס עליה, זה בטוח. אז הוא מחפש נקמה.